ויסיעכם בבאר שבע, וילך חרנה, ויפגע במקום, וילן שם כיבה השמש, ויקח מאבני המקום, וישם מרעש אותו, וישכב במקום ההוא, ויחלום. והנה סולם מוסב ארסה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, והנה אדוני נסב עליו, ויאמר אני אדוני אלוהי אברהם אביך, ואלוהי יצחק, הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה וזרעך, והיה זרעך כעפר הארץ, ופרשת ימה וקדמה וצפונה ונגבה, ונברכו בך כל משפחות האדמה וזרעך, והנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, והשיב אותיך אל האדמה הזאת, כי לא אעזובך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. ויקס יעקב משנתו, ויאמר אכן יש אדוני במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. וירא ויאמר מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. וישכם יעקב בבוקר, ויקח את האבן אשר שם מרעש אותו, וישם אותה מסבה, ויסוק שמן על ראשה, ויקרא את שם המקום ההוא בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה. וידר יעקב נדר לאמור, אם יהיה אלוהים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה אדוני לי לאלוהים. והאבן הזאת אשר שמתי מסבה יהיה בית אלוהים, וכל אשר תיתן לי עשר עשרנו לך.